תנסו חברים להתפזר כמה שיותר. תעברו בבקשה הנה, צביה, תעמדו שם, תתפזרו. בקש מאנשים להתפזר. שם שלום בבקשה. אזרחי ישראל, ערב טוב. אנחנו בעיצומו של אירוע עולמי ואירוע לאומי שלא היה כדוגמתו בכל שנות קיומה של המדינה. כראש הממשלה שלכם, אני חייב להציג בפניכם את העובדות כפי שהן ידועות לנו. אחת, ארגון הבריאות העולמי הכריז על הקורונה כמגפה כלל עולמית. דובר ארגון הבריאות העולמי הצהיר ביממה האחרונה, הוא אמר, נגיף הקורונה צפוי להתפשט לכל מדינות העולם, מדובר במגפה שלא ידענו כמותה. ממשיך, אין מקום אחד על פני כדור הארץ שחסין ממנו. שתיים, בשלב הזה אין חיסון לנגיף. והצפי הוא שגם אם יימצא חיסון, זה ייקח זמן רב. זה לא עניין של ימים, זה לא עניין של שבועות, והלוואי שיכולתי להגיד לכם שזה עניין של חודשים. שלוש, הנגיף מתפשט בטור גיאומטרי. תחילה הוא מתפשט לאט, ואחר כך במהירות עצומה. אני רוצה להסביר לציבור שלא מכיר, מה זה טור גיאומטרי. אדם אחד מדביק שני בני אדם, כל אחד מהם מדביק שניים נוספים, הארבעה מדביקים שמונה, השמונה 16, 16 מדביקים 32, 32 64, 64 128 וכן הלאה וכן הלאה, בקצב הולך וגדל. הקצב של ההדבקה בטור גיאומטרי איננו אחיד, הוא מתחיל כאילו הוא נראה אחיד, אבל הוא עולה במהירות לגבהים עצומים. זה מה שקורה בכמה וכמה מדינות. הנה מה שקורה באיטליה, לצערי זה יכול להיות שזה גם כבר קורה בספרד. זה החל לאט, ופתאום, ממש תוך יומיים שלושה, זה התפשט במהירות מסחררת שמאבדים עליה שליטה. באיטליה כתבתי, באיטליה נמנו עד כה כמעט 700 מתים, תיקן אותי מנכ״ל משרד הבריאות, כבר מעל 1,000. נקודה רביעית, צפי התמותה הוא בין 2-4% מכלל הנדבקים. זהו שיעור גבוה מאוד, מאוד. זו מגפה אמיתית. ידידתי קנצלרית גרמניה, אנגלה מרקל, היא כימאית, אישה במקצועה. אישה מאוד שקולה, מאוד אנליטית. היא העריכה שבגרמניה בין 60-70% מכלל האוכלוסייה ידבקו בנגיף הקורונה. מדובר ב, אם היא צודקת, בכ-50 מיליון בני אדם. עכשיו, כיוון ששיעור התמותה הוא בין 2-4%, תעשו לבד את החשבון של מספר האפשרי של האנשים שימותו מן המחלה. מדובר במספרים גדולים, גדולים מאוד. ואצלנו זה עלול חלילה להגיע גם כן למספרים גדולים. ולכן אנחנו מצווים לעשות הכל, הכל, כדי שזה לא יהיה. המגפה האחרונה שאפשר להצביע עליה שהייתה דומה במאפיינים שלה למה שקורה עכשיו, זה מגפת השפעת הספרדית שהשתוללה בעולם ב-1918. אני לא יודע אם אתם יודעים את הנתונים, אז אומר לכם. עשרות מיליוני בני אדם מתו ממנה. וזה בזמן שאוכלוסיית העולם הייתה רבע ממה שהיא היום. אוכלוסייה קטנה ועשרות מיליוני בני אדם מתו ממנה. היעד העליון שלנו הוא להאט ככל האפשר את קצב ההדבקה. כך נוכל להרוויח זמן יקר, ראשית, לצמצם את מספר החולים, לטפל בחולים שחלו באופן כזה שמערכת הבריאות לא תקרוס, תוכל לטפל בה, ושלוש, להרוויח זמן יקר כדי לנסות למצוא חיסון לנגיף
בעזרת מיטב המוחות, מיטב המוחות בארץ ובחוץ לארץ. אנחנו משתפים פעולה. ביום ראשון אני מתכוון להיפגש עם ראשי מעבדות, אנשים מהמכון הביולוגי, מומחים לאפידמיולוגיה שלנו ואחרים, כדי לראות כיצד אנחנו מאיצים את המאמץ הזה גם כן מישראל, מישראל הקטנה, היא לא כל כך קטנה בהרבה דברים. בשבועות האחרונים קיבלנו שורת החלטות נחושות, ואני רוצה להסביר שאנחנו באירוע מתגלגל שאף אחד לא מכיר אותו. איך אמר ראש ארגון הבריאות העולמי? אנחנו לא יודעים איך זה מתחיל, אנחנו יודעים איך זה מתחיל, אנחנו לא יודעים איך זה ייגמר, וכולם מסתדרים תוך כדי תנועה, גם אנחנו. ובכן, קיבלנו שורה של החלטות. היינו הראשונים שחייבנו כל מי שבא מכל מקום שהוא בעולם בבידוד של שבועיים. הטלנו חובת בידוד על מי שנמצא בסיכון להדבקה. מנענו התכנסויות של יותר מ-100 אנשים, וגם את זה אני מבקש, תימנעו גם מזה. תימנעו ככל האפשר מהתקהלויות בכלל. הקצבנו 10 מיליארד שקל לעזור לעסקים שנפגעו מהקורונה ולחזק את מערכת הבריאות שלנו ומערכות קריטיות אחרות. אנחנו משקיעים משאבים עצומים כדי להגביר את גידול קצב הבדיקות שלנו. אף על פי שאנחנו במקום גבוה מאוד פר 1,000 איש בעולם, אנחנו רוצים לשפר את עצמנו עוד יותר. אני קראתי עכשיו ב-Foreign Policy, כרגע הגיע אליי מאמר על הצעדים שאנחנו נקטנו. הם כותבים, Israel has taken some of the farthest reaching measures of any country in the world to slow the advance of the new coronavirus. ישראל נקטה בכמה מן הצעדים מרחיקי הלכת ביותר בעולם, מכל מדינה בעולם, כדי לעצור ולהאט את קצב ההתקדמות של נגיף הקורונה. זה נכון, אבל אנחנו חייבים לנקוט בצעדים נוספים, וכאן אני פונה אליכם, אזרחי ישראל. המפתח לניצחון על הנגיף הוא מניעת ההדבקה, עד שימצא חיסון, מניעת ההדבקה. והמפתח על מניעת ההדבקה הוא שניים. אחד, שמירה על היגיינה אישית. בפעם ההן, מי יודע מה, אני אומר לכם, א', אל תלחצו ידיים, ב', רחצו ידיים. אני שמעתי שיש צעירים שאומרים שזה לא קול. זה לא קול? זה הכי קול שיש. זה הכי אחראי שיש. זה לא משחק. אני מבקש מכם לשמור על היגיינה, כולל, כן, שימוש. עוד פעם, שימוש בטישו, מסכות זה לא העיקר. זה העיקר. למנוע התעטשויות, למנוע מגע בפנים באמצעות טישו. זה עיקר. הדבר השני, הדבר הראשון זה היגיינה, הדבר השני הוא שמירת מרחק. וזה מה שאני מחדש לכם היום, קודם כל. שמירת מרחק. אתם רואים שהשרים לא נמצאים איתי כאן על הבמה. משום שלא יכולנו לשמור על המרחק המינימלי שהוא מטר, ורצוי גם 2 מטר. זכרו מה שאני אומר. אני ביקשתי להראות לכם בפעם הקודמת מה שאני מבקש עוד פעם שתראו היום שיר. נא להראות את הריסוס. זה מוצר כרגע? לא. אין לכם את זה, חבל. מה שרואים בסרטון הזה, אני מבקש שתעלו את זה מיד אחרי הדברים שלי כאן, זה רסס הרוק שיוצא מאדם שמתעטש או משתעל. זה פשוט כדור של רוק שרואים אותו כשהחדר מוחשך וקצת מורה, רואים את רסיסי הרוק האלה, מגיעים כמו כדור שנזרק ישר לעבר האדם שממולכם. ואם אתם נמצאים במרחק של 2 מטר, הוא לא ייגע בכם. ואם אתם נמצאים במרחק של מטר, ייתכן גם כן שלא ייגע בכם. אבל אם אתם נמצאים יותר קרוב, הוא ייגע בכם. ולכן צריך להקפיד על זה. שמירת המרחק היא כל כך חשובה, ואתם יכולים לשמור על מרחק. זה עניין של הרגלה. בדיוק כשם שאתם מתרגלים לא ללחוץ ידיים, ואתם מתרגלים לרחוץ ידיים, אתם יכולים להתרגל לשמור על מרחק. זה יכול לעצור באופן מהותי את קצב ההדבקה. היום, במסגרת שמירת המרחק, אנחנו נוקטים צעד חיוני נוסף. אנחנו סוגרים את בתי הספר והאוניברסיטאות. אמרנו לכם אתמול שאנחנו שוקלים את זה. אנחנו עושים את זה בשיקול דעת, תוך כדי דיונים אינסופיים, אבל מקובצים, וזו ההחלטה שלנו היום. ההחלטה הזאת איננה כוללת, קודם כל, את החינוך המיוחד, היא איננה כוללת פנימיות, היא איננה כוללת נוער בסיכון,
היא כרגע איננה כוללת פעוטונים וגני ילדים. אנחנו ניתן לכך פתרונות בהמשך. הצוותים המסורים שלנו ישבו על כך במהלך סוף השבוע ונחשוב בדיוק מה הדבר הנכון לעשות. אבל כיוון שאין לנו פתרון ל-100% או לאחוז האחרון או 2% האחרונים, אנחנו לא נשאיר את הבעיה ב-98%. קודם כל זה לגבי כיתות א' עד ג', שאנחנו מבינים את הצורך של צוותים רפואיים וצוותים חיוניים אחרים, אנחנו ניתן לזה פתרונות מיוחדים לאותם צוותים, לאחיות, לרופאים. אנחנו ניתן לזה מחנות מיוחדים, כמו מחנות קיץ שיש, או קייטנות. אנחנו מאמינים שנצטרך גם לטפל, אנחנו יודעים שאנחנו נצטרך לטפל גם בתחבורה הציבורית, בבתי הסוהר, בכל מקום שעלול להיות מועד להתפשטות הנגיף. תימנו פשוט את ההתקהלות. תימנו מהתקהלות. התקהלות כזאת היא כבר גדולה. מרחק כזה כמו שיש אצלכם בין הצלמים והעיתונאים שנמצאים מאחור, כבר גדול מדי. תימנו מהתקהלויות, תשמרו על מרחק. אמרתי שאנחנו עובדים לפתח שיטות בידוק חדשניות ולהוסיף את הבידוק. אנחנו חייבים להגיע גם בזה לתוצאות אפילו טובות יותר, אבל בינתיים הדרך הבדוקה ביותר למנוע את קצב, לצמצם את קצב ההתפשטות של הנגיף, הוא בידוד האוכלוסייה, ותשמרו על מרחק. ממשלת ישראל ומערכות הבריאות עושים הכל למען הבטחת שלומם, בריאותם, ואני אגיד גם חייהם של תושבי המדינה. אני רוצה לשבח קודם כל את שר הבריאות ומנכ"ל משרד הבריאות ואנשי מערכת הבריאות, אנשי המשרד, אנשי מגן דוד אדום, הצוותים הרפואיים, שעושים עבודה פשוט מלאכת קודש. אני רוצה לברך את חבריי השרים שתכף ידברו כאן, את המנכ"לים של משרדיהם, את אנשי המל"ל שמסייעים לשיתוף הפעולה בינינו לבין ממשלות העולם, וגם אנשי משרד החוץ. אבל מילה מיוחדת לצוותים הרפואיים בבתי החולים ולאנשי מד"א, מעבר למה שאמרתי. האנשים האלה מתגייסים עם כל הנשמה לטפל בכל חולה ובכל אדם שיש חשש שחלה. הם נמצאים בקו הראשון. הם יודעים שהם עלולים להיחשף בעצמם לנגיף, אבל הם לא מוותרים. כולנו מצדיעים להם. בד בבד אני מבקש לשבח את ההיענות של הציבור הרחב לצעדים שעליהם החלטנו. מה שאני מבקש מכם, אזרחי ישראל, הוא להמשיך להפגין ערבות הדדית ואחריות אישית. נשאלתי שאלה חשובה על ידי אחד מאנשי העיתונות, ואמרו לי, אבל אם הילדים יישארו בבית, ייקחו את הסבא והסבתא, כן? נכון? ייקחו את הסבא והסבתא כבייביסיטרים. לא נכון. אל תעשו את זה. יש פתרונות אחרים. הילדים הגדולים ישמרו על הילדים הקטנים. השומר אחי אנוכי, ועוד איך. שומר אחי ואחותי, שומר אבי ואמי, שומר סבי וסבתי. ערבות הדדית, ערבות הדדית, שבירת שגרה, אנחנו פועלים אחרת. אמרתי אתמול שבמשברים אחרים מה שעשינו זה שפעלנו נגד איום חיצוני ועשינו ככל שביכולתנו לשמר את השגרה הפנימית. במשבר הזה אנחנו עובדים בדיוק הפוך. אנחנו משנים את השגרה הפנימית כדי להתמודד עם איום חיצוני, עם איום הנגיף. והעם שלנו תמיד ידע להתלכד במצבי חירום. וזוהי שעת חירום אמיתית, שעה של עמידה יחד. הנגיף אינו מתחשב בגבולות של מדינות. הוא לא מבחין בין יהודים ולא יהודים, בין דתיים ולא דתיים, בין אנשי ימין ואנשי שמאל. כולנו בסירה אחת. למעשה, כל האנושות בסירה אחת. אני, כמו חבריי כאן, מגויס כל-כולי למאבק בקורונה. אני עובד סביב השעון, מקבל עדכונים והחלטות. רציתי להגיד לכם על בסיס יומי, אבל זה לא ככה, זה על בסיס שעתי. אני מדבר עם מנהיגי העולם כדי לאחד כוחות, וגם כדי להבטיח שהצרכים המיוחדים שלנו כדי להילחם במגפה, שהצרכים האלה יענו. ועד עכשיו, בעזרת השם, בהצלחה לא קטנה. ואני מבקש להודות לאנשים מהצד השני של המתרס הפוליטי, שמביעים הערכה למאמץ שאני וחבריי כאן
מובילים למען בריאות הציבור וחיי הציבור. הם מבינים שאנחנו נמצאים בשעת חירום היסטורית, שעת חירום לאומית, שעת חירום בינלאומית. ישראל היא כפר קטן בעולם הגדול, היא מדינה עוצמתית ומתקדמת, אבל מבחינת הגודל שלנו אנחנו עדיין כפר קטן. ואנחנו חייבים להגן בכל האמצעים העומדים לרשותנו על חלקת האלוהים הקטנה שלנו. כולנו נדרשים לכך. לפני 53 שנים, ערב מלחמת ששת הימים, קמה בישראל ממשלת חירום לאומית. מדינת ישראל התלכדה כאיש אחד וניצחה. אני קורא להקים ממשלה דומה עכשיו, עוד הערב, ממשלת חירום לאומית. בלי שום מיסוסים, בלי שום דחיות. זאת תהיה ממשלת חירום לתקופה מוגבלת, ויחד נלחם להציל את חייהם של רבבות אזרחים. אנחנו חייבים לשים בצד את הפוליטיקה, אחר כך יהיה זמן לחזור בדיוק לנקודה שאנחנו נמצאים בה. אבל כרגע מה שנדרש זה אחריות לאומית, והאחריות הזאת, לאומית ואישית, גוברת על כל שיקול אחר. נטפל במשבר בכוחות משותפים, מתוך אמון בינינו, שרק דבר אחד צריך לעמוד לנגד עינינו. טובתה של מדינת ישראל, בריאותם וחייהם של אזרחי ישראל. תודה רבה לכם. תודה, שר הבריאות, בבקשה. ערב טוב. קודם כל אני רוצה להתחיל מה שראש הממשלה אמר, הערכה לבתי חולים, קופות חולים אפילו, מד"א, מגן דוד אדום, וכל מי שהתגייס עד היום, אפשר להגיד בהשתאות והערכה גדולה, מה שאנחנו סך הכל עד הרגע הזה יצאנו הכי טובים. אבל זה לא בטוח שזה אנחנו נשאר כאן. אם אנחנו לא נתגייס כולנו, וכרגע מדברים גיוס אישי לדברים שראש הממשלה הזכיר את כל הצעדים, מה שצריך לעשות, אז אנחנו לא נוכל לנצח כאן. כל הצעדים שלוקחו היום, אתמול, שבוע שעבר, כולם קשים אחד יותר מהשני. לא קל. ואני אומר לכם חד משמעית, רבותיי, נעשה את זה. הציבור בדרך כלל מקפיד. יש חריגים. אנחנו גם נטפל בחריגים בחומרה, אני חייב להגיד את זה. לא נסס לשלוח משטרה, גם אלו אם אנחנו יודע שהם מזידים לעשות את זה. היה לנו מקרה אחד כבר כזה, חוכמולוגיה. ואנחנו נעשה כל מה שצריך לעשות. אני רוצה קודם כל להודיע משהו כאן. בעקבות ראש הממשלה ושר האוצר, קיבלנו משרד הבריאות, מערכת הבריאות, תוספת של 800 תקנים במשרד הבריאות. קיבלנו גם 200 רופאים ו-600 אחיות. זה צעד גדול לצוות שאנחנו צריכים. ושיטפל בכל הבעיות האלו. אנחנו התחלנו בקטן בבדיקות, רק מי שהיה בהתחלה, ממש בדיקות בודדים, ואנחנו הגענו אחר כך ל-700, היום 750 בדיקות ביום. זה המון. אבל אנחנו רוצים להגיע ל-2000. ואנחנו נעשה את זה עכשיו, בעקבות הצפותות, בעקבות כל הדברים מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו נעשה את זה. אני רוצה לסיים, אני לא רוצה להרחיב. אני הרבה זמן כאן בפוליטיקה. שר הבריאות גם הרבה זמן. אני לא ראיתי מצב כזה שראש הממשלה הוא לא מתעייף. הוא משקיע כל כוחו להציל את הנגיף הזה, שכולם יהיו בריאים. זה לא קרה. פעם אמרו,
מתכוון, בחירות, שבחירות, אני מכיר את הלצים כל אלו. היום רואים זה אחרי פירות, נו. אז בטח מתחילים לחפש, בטח אני מניח שגם יגידו על זה שביקשת לאיחוד לאומי, אני לא יודע בדיוק מה זה, אז יגיד לך גם את זה הפוליטיקה. רבותיי, הוא משקיע כל כוחו, הוא לא מתעייף, הוא עושה דברים דרסטיים, מה שלדעתו שצריך לעשות כאן במערכת. אני מקווה בעזרת השם. אנחנו כרגע בחודש אדר. חודש אדר, אני השם רפאך. בריאות זה הדבר היסוד של בני אדם. אגב, שכחתי, רציתי להגיד משהו, ראש הממשלה אמר על הקשר של 2 × 2 × 14. פעם היה מישהו שעזר מאוד למלך פעם, הציל אותו. אז המלך רצה להטיב איתו, לתת לו איזה פרס גדול. אז המלך שאל אותו, מה אתה רוצה? אז הוא אמר, תוציא שחמט, ועל כל משבצת תכפיל לי. 1, 2, 4. ותן רק את הגרעין אחד של אורז. הגיע לאמצע, כבר היה בפשיטת רגל. אז מישהו שעשה לכם חשבון, אתם תגידו לי איזה מספר תגיעו שם. לכן השם ישמור שזה לא לפתוח פה לסטן, שזה לא יגיע אלינו. כפי שאמרתי, אני השם רפאך, אני מאחל לכולם שיהיה רפואה בכל העניינים. תודה. ערב טוב. בעקבות ההתפתחויות האחרונות וההחמרה שאנחנו רואים, קיבלנו החלטה יחד עם ראש הממשלה שבשבוע הבא אנחנו נוסיף, בנוסף ל10 מיליארד שכבר הקצינו, ואני גם שמח על ההתעניינות שיש בקרן הזאת, אדוני ראש הממשלה, קיבלנו דיווחים מהבנקים שעסקים פונים ומתחילים לקבל, שזו בשורה טובה. אנחנו נגדיל, שבוע הבא נקצה סכום נוסף כדי לאפשר למשק להמשיך ולפעול. לגבי המורים, ישבו איתם צוותי האוצר כדי לקדם פתרונות למצב החדש. אנחנו נמשיך לחזק את המשק, נמשיך לחזק את מערכת הבריאות, כפי שאמר השר ליצמן. אני חושב שבאמת אתה לא צריך את המחמאות שלנו, אתם עושים עבודת קודש, אבל תרשה לי להצטרף למחמאות לראש הממשלה, כאחד שנמצא איתו הרבה מאוד שעות. אולי אם צריך מישהו להגיד לך תודה, אז אני אומר לך תודה על כל העבודה הזאת באמת, ועל הניסיון, ואומר שאתה מחזק אותנו גם. אנחנו בשעות לא קלות ולא פשוטות. ואני רוצה להצטרף לבקשה או לפנייה שלך, אדוני ראש הממשלה. אין זמן יותר מתאים לממשלת אחדות לאומית, לסולידריות, והעם שלנו הוכיח לא פעם שיודע להתאחד כשצריך. ועכשיו צריכים אחדות, צריכים ממשלת אחדות, שימשיך להוביל אותה ראש הממשלה עד שבאמת נגיע לחוף מבטחים ונחזור לפוליטיקה. תודה רבה. שלום לכולם, אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו, שאני מצטרף מאוד אני מכיר מסירות משדה הקרב. ראיתי אדם לבוש בעניבה ובחליפה כמו בשדה הקרב. שר הבריאות הרב ליצמן, שר האוצר משה כחלון, מנכ״ל, וכמובן מאיר בן שבת, יושב ראש המל״ל. מדינת ישראל והעולם כולו נמצאים בשעת חירום. אמש הוכרז שהקורונה היא מגפה עולמית והמציאות בהחלט לא פשוטה. ראש הממשלה, המל״ל ומשרד הבריאות קיבלו עד עתה החלטות שגרמו למדינה להיות במצב טוב יותר ממדינות אחרות באופן יחסי, וישר כוח גדול על ההחלטות האלה. עד כה הפעולות שלנו היו טובות והפחיתו את קצב ההתפשטות. מספר רב של בתי ספר, אלפי תלמידים וצוותי הוראה נכנסו בימים האחרונים לבידוד והוכיחו את עצמם. רק היום 2,000 יצאו מבידוד ומשתדלים לשמור על המעגל. היום בבוקר קיימנו עריכת מצב במשרד, הבהרנו כי אנחנו כפופים להחלטות משרד הבריאות והמל"ל, ערוכים לכל תרחיש, והתקבלה החלטה משותפת להשבית את מערכת החינוך.
וזה לא כולל, כפי שאמר ראש הממשלה, את הגיל הרך, את החינוך המיוחד, את הפנימיות וכפרי הנוער, ואת בתי הספר היסודיים עד כיתה ד' לא כולל. לא כולל ד'. כולל ד'? ההחלטה הזו קשה, דרמטית ואפילו היסטורית, שבעקבות וירוס מערכת החינוך תושבת, ואנחנו חייבים לעשות צעדים קשים כדי לעצור את ההתפשטות, בכדי שמדינת ישראל תשרוד את הווירוס הקטלני, אין ברירה, אלא לשנות את ההרגלים שלנו, שלום, וזה כולל בתי ספר. במדינות בהן התחלואה קטנה משלנו כבר ביצעו את הצעד הזה, בשוודיה, דנמרק, פולין, ואין ברירה, אלא לשנות את השגרה גם אצלנו. אני מודה לראש הממשלה ושר הבריאות על ההחלטה המשותפת להחריג את הגיל הרך וגני הילדים וכולי, גם את הכיתות. אנחנו נדאג שכיתות א' ב' א' ד' נרווח את הכיתות במרחב בתי הספר, והלילה כבר יצא ממשרד החינוך הוראות למנהלים על הנהלים המתאימים. בתוקף תפקידי כיושב ראש המל"ג, ההחלטה תקפה גם לכלל המוסדות האקדמיים. האוניברסיטאות והמכללות כבר נערכים ללימוד מקוון, ואני ממליץ לסטודנטים לעקוב אחרי ההוראות. אני רוצה לומר דברים שאני רואה היום הרבה, יש הרבה מאוד פייק ניוז, כל מיני הודעות, מודעות, לשים לב, יש מערכת אחת שממנה ההודעות מגיעות, דוברות משרד החינוך או מנציגות ראש הממשלה או המל"ל. אנו מקווים שהפעולות הללו ימנעו ויעצרו את גרף ההדבקה של הנגיף. אני נושא תפילה לאל שבמרומים שיעביר את המגפה הזו ונחזור לשגרת חיינו. חזק ונתחזק בעד עמנו, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום.